אני עכשיו רוצה לשאול אתכם חידה. חבר'ה, חידה. יש פרסים. איך אדמי שיקרא אדם לחברו בשם של בעל חיים, ופעם אחת זה יהיה מותר, ופעם אחת זה יהיה אסור. אני לא מדבר על שם פרטי, כינוי. לא, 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 לא שם פרטי. הוא יכנה אותו בכינוי על שם בעל חיים. אתה נמר ואתה חמור. לא לו אריה, כמו גבר. זה סוס עבודה. זה לשבח. זה חמור נושא ספרים. זה רוצים להגיד שאין לו שכל באמת. או זה עקשן כמו פרד. זה, השתמשת בבעל חיים, אבל אתה הדימית אותו למשהו שלילי. זה לא תקין. האם מותר לומר לבן אדם, השתחרר לך הבורג היום? אני לא אמרתי, רק שאלתי אותו אם השתחרר הבורג. היום זה נורמה, היום זה נורמה. מה אכלת היום? היום לא מתחרים ברגים, היום רטלין, היום... הרב, רציתי להגיד, לקחת את התרופות היום, זה מקובל כמו, לא יודע. כולם צוחים והוא צוחק וזה וזה וזה, ומה אני אגיד לך? אני עדיין חושב שזה מעלים. יכול להיות שהוא צוחק איתכם, אבל אני עדיין חושב... מה אתה אומר, סיוון? זה נכון, זה... אוקיי, אז אנחנו סיימנו שהרעיון שעומד מאחורי הדוגמה על הבורג זה שאסור לבן אדם להגיד אפילו דבר שנתפס, מבינים כאילו דבר, רק ברמז. אני אגיד לך, למשל, הכרתי קבוצה של, נו, פוילישרס. יש אצל פוילישרס ביטוי, זה ביידיש, הרויס פונזינה. הוא יצא מדעתו, זה שוגע גבורן, הוא נעשה משוגע. אז היה קבוצה שכשהם רצו להגיד על מישהו שהוא לא בסדר, הרויס, הרויס. זה כבר היה מספיק, יצא, יצא, כאילו. הוא יצא, הרויס, הרויס פונזינה. זה בן אדם הזה כבר... אני כל הזמן בחוץ, לא שמעתי אף פעם. זה השפה. מתי עמדת בבור לבן? איפה? בבור לבן. מה זה? בבקק עם האוטו לאיזה מקום. מה איתך? היום ב-GPS, פעם אנשים היו מתוועדים אחד עם השני, חמור וזה. היום החלונות סגורים, הם לא צריכים לשאול אחד את השני דברים. היום כבר בווייז יש לך כזה שאומר לך את הדרך עם כללות כבר, כי אנשים רגילים באוזן. כך ימינה, חמור. ישר. הבעיה היא שזה לא קאפ ימינה, אלא ישר ציור של חמור, בלי ימינה. חבר'ה, משהו עדין מאוד. התקדמנו. חברי סיפר לי שהוא עבר מבחן נהיגה לאחר שלוש כישלונות. אמרתי לו, אני עברתי בפעם הראשונה. יש איזושהי בעיה במשפט המחוכם הזה? מתקדם, לא, אבל זה כזה פשוט שבן אדם אומר, אני פעם ראשונה עברתי. מתכבד בכלון חברו. כמה קבלת בבחינה? 60? אה, אני 90. אז מה הוא יעשה? שלא יגיד. אה, יפה, הצלחת, נהדר, יופי, ברוך הבא לקלאב של המכוניות. תיזהר פה בארץ, יש פקקים וזה. אם הוא שואל אותך מתי? אז הוא שואל אותך כמה אתה עברת מה? משהו אחר כבר. אם הוא שאל, הוא רוצה לשמוע. פה אתה עונה לו. אני התכבדתי בקלונו, הוא שאל? האדם עשה מעשים שאינם ראויים. המשטרה, הוא נמצא בביקורת מאוד מאוד חזקה. אדם נכנס לבית הכנסת ואומר, כל הילדים לצאת, להתקרב. האם מותר לבייש כזה בן אדם? אדם חטא, אדם פשע, אדם לא בסדר, אדם הולך לרצות את עונשו. האם מותר לבייש בן אדם כזה? מפורש שלא.
כל מה שמותר זה מותר להפרוש מסכנה, להזהיר מפני הסכנה. אבל לעשות כאלה, איך אומרים, תקסים כאלה, חבר'ה, תארנקים, תארנקים, תשמרו. יש איזה אחד כאילו ש... אם אתה יודע שיש מישהו שהוא כזה, אתה יכול להגיד לאנשים בשקט, אבל אין יותר לבייש. אני על זה אמרתי בדוגמה הראשונה. אנשים שכבר נמצאים בתקן מסוים, לפעמים משחררים אותם למה שנקרא לקהילה, אבל הם, יש עליהם ביקורת חזקה מאוד, שלא תדעו מצרות. יש עליהם אלף עיניים. או זריקות, טיפולים. כן, אבל לא ניכנס עכשיו, זה נושא לא נעים. עזבו את זה עכשיו. אבל ברגע שהם נמצאים כבר במקום, ויש עליהם מספיק שמירה, זה לא שזה. ואתה עכשיו סתם, טוב, ילדים, זה פשוט לשפוך דם. וגם על בן אדם רשע לא יתירו לשפוך את הדם שלו. יש אצלנו שלוש גזברים, שאלה של יהודים מאחת הקהילות. שלושה גזברים שאוספים כסף לצורך בנייה, אני עכשיו זורק סתם, זה לא מה שהם אוספים, מקווה. והם חבר'ה קומבינטורים, הם מגיעים אליך הביתה, הם לא יוצאים מהבית בלי הוראות קבע, בלי למעלה מאלף שקל, גם המשפחות הכי קשות. ואיך הם עושים את זה? תראה, זה שילם, תראה, אחר כך יהיה על הקיר, יראו שאתה לא תשלם, אתה עושה בושות לילדים שלך, אתה עושה בושות למשפחה שלך, זה לא ייתכן, אתה חייב להרגיש חלק מהקהילה, זה לא יכול להמשיך בצורה כזאת. בסוף הבן אדם מתחייב, הם יודעים לעשות את זה טוב. אין בית שהם לא יוצאים עם כל מה שהם רצו. מחיר מינימום, למעלה מאלף שקל. אנשים לא גומרים את החודש. אז התקשר בבן אדם אחד, שואל אותי מה המצב. אז אמרתי לו, וזה אני כתבתי תשובה, ושלחתי את זה שם, וזה התפרסם בוואטסאפים שם, והם נרגעו. יש פסוק, מראה אומרת מסכת בבא בתרא, ופקדתי על כל לוחציו. הרמב״ם בהלכות מתנות עניים, וכולו וכולו, שמי שמוציא כסף מבן אדם דחוק, הוא עובר על הונאה. לא גזל, כי הוא נתן מרצונו, אתה יכול להגיד לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. זה הרי זכותך להגיד לא. אבל לחצו אותך, זה כמו שמביאים אותך לאיזשהו מקום שאתה כבר מתבייש לא לתת. ופקדתי על כל לוחציו. שמי שעושה דבר כזה, הקדוש ברוך הוא מטפל בו. כל דבר כזה לדעתי צריך להיות בשיתוף פעולה עם רב הקהילה, שהוא בדרך כלל מכיר את הפחות או יותר את המצב הכלכלי, או יש לו את הידיים, את השיניים, לחפש מה המצב הכלכלי, ושהגבאים האלה שהולכים לאסוף את הכסף, לא יאספו את הכסף בלי אישור שלו, כדי שלא יהיה מצב שבן אדם הגיע לבושות מאוד גדולות. הם הגיעו עם החלטה, אתה יודע, יש כאלה שמסמנים קודם כל את הנקודה ואחר כך מקיפים בסביבה עיגול. הם לא יודעים, והם הולכים כסדר, הרי בכל קהילה יש אנשים שיש להם יותר ויש להם פחות. איך אתה עושה דבר כזה? הלאה. אני אוהב לשמח את הבריות. לפעמים אני משמח באמצעות צחוק על אחד מהיושבים לפנינו. כמו למשל, ישבתי עם קבוצה ונכנס לבית הכנסת ילד עם ערימה של ספרים. שאלתי אותו בלעג, אתה מתכוון ללמוד בכל הספרים האלה? וכולם התפוצצו מצחוק. העברתי להם גם את המסר שלא צריך להיות כזה מתנגד עם הרבה ספרים ביד. האם יש בזה חיסרון? זה החיסרון. כמה פעמים בש"ס לימדו אותנו שכשאתה אמרת משהו כדי לשמח, אבל אתה גרמת לביוש של מישהו, זה דבר שהוא לא תקין, זה יכול להיות מצווה, אבל זה מצווה הבאה בעבירה. לבוא לאדם שאין לו שערות על הראש ולהגיד לו, תשמח, אתה לא צריך לשלם לספר, זה דבר לא תקין, אתה מבזה אותו, אתה מבייש אותו. ואז מה? יש לך קרחת, לא היית שם כיפה. זה בדיחה חדשה? גם את זה שמעתי. לא, גם את זה שמעתי. שיש לי איזה קרחת, ששם כיפה על הקרחת. החולצה שלך מאוד יפה. זה טוב, זה טוב. בשביל מכירות חיסול, כמו שאתה כואף את החולצות, זה טוב. כאילו אתה בז לו על מה שהוא לובש,
איך אומרים? בשביל מכירת חיסול זה יפה. בשביל הרמה שלך זה יפה. או מספרים על איזה אחד שהיה גדול מאוד בתורה. הגיע מישהו לדבר איתו בלימוד, אז אומר לו, מה אתה? אז הוא מאוד פחד ממנו, אומר, אני בא לבית פשוט. התחילו לדבר בלימוד, בסוף השיחה הוא אומר לו, נו, הידע שלך בשביל בעל הבית זה בסדר. אותו אחד היה ראש ישיבה. בשביל בעל הבית זה בסדר. אתה כאילו שם את האדם באיזשהו מקום, באיזשהו מקום של, של בוז. זה פוגע? בוודאי שזה פוגע. זה כן? תאמין לי, גם אלה שאתה יודע שאתה זה... האנשים האלה נפגעים בפנים. האנשים... מרצה נכנס לדבר אל קהל, לפניו היה מרצה משעמם פחד. הוא נכנס להרצאה, הוא מתחיל ככה. טוב, אני... מכיוון שבוודאי אתם ערניים כי הספקתם הרבה לנוח, אז אני רוצה לפתוח בסיפור. זה מתכבד בקלון חברו. כן, כי כאילו כל הדוגמאות האלה שאני אומר לך זה דוגמאות שאני... מהמציאות. מתוך המציאות. הלאה. מה התיקון? אני חושב קודם כל לקבל על עצמך להפסיק לעשות את זה, זה היסוד. חבר שלי בא ואומר לי, הילדים שלי לא שומעים לי, לא ממושמעים, עושים מה שבא להם. אז אתה אומר לו, אני מחזיק אותם קצר מאוד, שומעים לי כמו על השעון. מה עשית לו? הוא נעה דברים. הוא לא בא לשאול אותך איך לעשות. אתה רק מתפאר על מה שיש לך. חמות שאומרת לקלטה, הבנות שלי, הבית תמיד מסודר אפילו שיש להם חום. זה גם משפט חמוד ששמעתי פעם. הבית תמיד מסודר אפילו שיש להם חום. מה היא רומזת? עד שקצת לא מרגישה טוב, כל הבית על גלגלים. אז היא מזלזלת בה, היא מבזה אותה. אבא מסתכל על התעודה של הבן שלו ואומר, איזה תעודה לא טובה הבאת? הוא אומר, אבא, התעודה של רובן החבר שלי הרבה יותר גרועה. התכבד בקלון חברו. בעל מלאכה, שזה מצוי מאוד, הבעל מלאכה שרוצה, הוא אומר ככה, אתם רוצים לראות את העבודה שלי? אתם מכירים את משה מהבניין מהצד ההוא? את החדר הימני אצלו אני עשיתי. החדר השמאלי זה עשה בצלאל, זה שאתם רציתם לקחת. לכו תראו את ההבדל. לכו תראו. אחד יושב לפני הספר. והוא שואל את הספר, תגיד, מי סיפר אותך קודם? אז הוא שואל אותו, למה זה נוגע? לא, אני רוצה שתראה את ההבדל בין תספורת חובבנית לתספורת מקצועית. מה זה? מה זה? לא, תגיד לי, מה זה? זה לא... מה? מה? אה? אבל כשכולם יודעים על מה מדובר, מה זה משנה אם אמרת את השם או לא. איך תראה את העבודה שלי שעשיתי שם? ספר לא יודע. כן. בזמן שאתה אומר את כל הדברים, יש קצת בלי מישהו. לא, כי אני יודע מה אני עושה עכשיו. אני עכשיו מוציא את כל המיץ לקראת ראש השנה, אני יודע בדיוק מה אני עושה. אל תעזור, אני יודע מה שאני עושה. אני אקח עוד הכל בסדר. אוקיי, איך אפשר לתת דוגמה של ראש השנה לבן אדם, לא חבר'ה, תראו, זה דברים שבאמת אם יש לך מודעות, אתה מנקה אותם בלי לשים לב ב-50%, אם יש לך רק מודעות לעניין. זה מתנקה ב-50% אוטומט, כאילו, אז למה לא? כי יום כיפור לא מטפל בזה. לא. ניתן לכם דוגמה מה זה נקרא בן אדם שלא רצה להתקבל בקלון חברו, ואני חושב שזה דבר שצריך לחכות אותו. בבית המדרש של הרב שמואל סלנט בירושלים, בעל תוקע התחיל לתקוע.
בעל תוקע התחיל לתקוע, והוא נתקע בתקיעות, ולא הלך לו, ולא הלך לו, ולא הלך לו, ונאלצו להחליף בעל תוקע. הבעל תוקע השני, או, אני אסיים בזה, זה יהיה סיומת לראש השנה, משהו טוב. הבעל תוקע הזה, השני, הוא התחיל לתקוע, ואחר כך הוא נתקע. ונתקע, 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 ואיך שהוא יצא בפסוק, הצליח להיחלץ מזה. ואחרי זה, בסתר, האנשים ידעו שהוא עשה את זה בכוונה. כדי שהשני, איך אומרים, אתה יודע, אחד נתקע, כך, הכל בסדר. אז כולם אומרים, הלאה, השטן יושב על הפה של זה, חבל לכם על הזמן. לפעמים, תהיה רגיש. אני זוכר, נסעתי עם איזשהו שליח, וזה היה על השפיץ של ההר, ונוסעים ונוסעים ונוסעים, וזה היה כזה, וכל רגע אתה יכול ליפול שם על התאום. אז הנהג מפחד, וזה, השליח אומר לו, רד, רד, רד. רד מה, רד מה זה. אתה רואה איך נוסעים? לפעמים, אתה צריך לעשות איזשהו גינוך הגניך, ילו ליליל, כדי שהדברים יהיה זה. זה התחשבות. אני חושב שחסיד יש לו את זה. זה מידת חסידות, אני לא חייב. אני לא עושה את הגטע עם השופר. לא. אם הוא תוקע כדי להוציא את האנשים בידי חובה ולא חושב על הכבוד שלו בכלל, אז הוא בסדר. הוא לא, גם לא חושב על הכבוד של חברו, כי הוא עושה הכל חלק ולא אכפת לו מהכבוד של חברו. אבל אם הוא חסיד שאכפת לו, אם הוא נהנה זה אסור, מתקבל בכבוד חברו. זה מאוד מאוד טבוע, זה אינדיבידואלי. מה האדם מרגיש בתוך הלב שלו? אוקיי, עד כאן.